יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה באנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. שמי מיכל שוחט ואני מנהלת המכללה החברתית-כלכלית. המכללה החברתית-כלכלית נותנת קורסים בנושאים חברתיים-כלכליים מנקודת מבט ביקורתית. אנחנו נותנים ידע שאנחנו מקווים שיוביל את הלומדים לפעילות לשינוי חברתי. בסמסטר הקרוב של שנת תשס"ט יש לנו למעלה מ-16 קורסים שהתקיימו בירושלים, חיפה, תל אביב ורחובות. אחד בירושלים שינסה לתת תמונה על ההתייחסות החברתית-כלכלית של חז"ל. זה מעניין כמה מהנושאים שהם בוערים אצלנו בימים האלה, נדלן וחובות, כבר עלו על הפרק בימי חז"ל ויש להם פתרונות מעניינים. הקורס השני שאני רוצה לעניין אתכם בו, קורס שהתקיים בתל אביב ומדבר על 60 שנות היסטוריה כלכלית חברתית בישראל. מה שלא סיפרו לנו על ההיסטוריה החברתית, מה השפיע על הכלכלה בישראל, מה הגורמים שהביאו להתנהלות הכלכלית הנוכחית. אני רוצה להזמין אתכם לדעת יותר על איך הדברים באמת קורים. שלום, אני יואב מהוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. הוועד פועל בכל ימות השנה להגנה על קורבנות עינויים והתעללות בישראל ובשטחים הכבושים. אני רוצה להזמין אתכם לתערוכה מיוחדת, שקט על פני תהום, תערוכה שעוסקת בשתיקה אומללה של הציבור בישראל אל נוכח הפרות של זכויות אדם ודיכוי של קבוצות מיעוט, של נשים, של אנשים עם נכויות ומוגבלות ושל אנשים שחיים תחת כיבוש. יש אצלנו יותר ויותר התעלמות מהצעקות ומהסבל של קורבנות הדיכוי, והתערוכה תעסוק בדיוק בשתיקה הזו. התערוכה תיפתח במוצאי השבת הקרובה בבית האומנים בתל אביב ותימשך כ3 שבועות. אני מזמין את כולכם לאירוע פתיחה במוצאי השבת הקרובה בשעה 19:30 בערב, שיכלול מופעי מוזיקה, ולדיונים על גבולות האחריות של כל אחד ואחת מאיתנו לסבל ולדיכוי שיתקיימו בימי שישי במהלך תקופת התערוכה. חשוב שכל אחת ואחד מאיתנו נבוא לתערוכה ונתעמת עם השתיקה הרועמת שאנחנו נוטלים בחלק. גם אנחנו אחראים לה ואחראים לסבל שמתאפשר כתוצאה ממנו. שלום, שמי ולריה סגל שיפר ממרכז אדווה. מרכז אדווה הוא מכון מחקר שחוקר אי שוויון בחברה. הפרסומים של מרכז אדווה עוסקים במגמות כלכליות וחברתיות ובניתוח המדיניות הממשלתית. במסגרת העבודה של מרכז אדווה אנחנו מקיימים זו השנה השביעית ברציפות כנס בנושא תקציב ומגדר. זאת אומרת, כיצד נושאים שקשורים במדיניות כלכלית משפיעים על נשים ועל גברים. נושא הכנס השנה הוא תעסוקה בנשים. הכנס הוא מאורגן בצורת פאנל עם דוברים שונים וביניהם מומחית מקנדה, פרופסור קתרין להי. הכנס ידון בקשר בין תעסוקת נשים בנושאים כמו פיתוח תשתיות, מדיניות מיסוי בתוכנית וויסקונסין. הכנס יתקיים ביום שני, 10 בנובמבר, בין השעות 5:30 ל-8 בבית ציוני אמריקה בתל אביב. תבואו, יהיה מעניין. שמי דוד מאיר, אני פעיל כבר 7 שנים במסיק הזיתים. הפעילות במסיק התחילה לפני 7 שנים לאחר רצח של מוסק זיתים מעקרבה בזמן המסיק. קואליציית המסיק פועלת בעיקר בשבתות ורחבת היקף, והמיקום של המסיק הוא מהצד המערבי של גדר ההפרדה, כאן שיש גישה ישירה ממדינת ישראל. אני קורא לכם להצטרף למסיק משום שהחשיבות בהגעת ישראלים למסיק היא בכך שזה מאפשר לפעמים את ההגעה של הפלסטינים לאזורי המסיק שלהם. למרות שישנה נוכחות של הצבא והמשטרה, זה לא מספיק בטוח בשבילם, כי עדיין גם במצבים כאלה המתנחלים יכולים להתקיף אותם ולגרום נזקים. כשאנחנו מגיעים לעזרת הפלסטינים במסיק במקומות הבעייתיים בשטחים,
אנחנו למעשה מאפשרים להם מקור נוסף של פרנסה שלולא הגעתנו היה נמנע מהם. וזה מאוד חשוב, מאחר ומאז שנת 2000 לרובם לא קיימת עבודה שהייתה זמינה לפניכם, משום הסגר שישראל מטילה על השטחים. בתנאים של הכלכלה השרידותית שנוצרו היום, אפילו מעט זיתים יכולים להוות שינוי גדול עבור משפחה שאין לה כמעט מקורות פרנסה. שלום, דינה, מיפה, קומה השנייה, מקום נסיעה תרבותית בערבית ועברית. לפני כשבועיים השתתפתי במסיג זיתים בנעלין, בסיומו של המסיג ניגשתי לבית הבד המקומי. ניסיתי לתרגם את כמות הזיתים שאנחנו הצלחנו למסוג עד שעבודתנו הופרה גז מטמיע, לרווח הכלכלי שיפיק או לא יפיק בעל מטע הזיתים. בעקבות הניסיון הזה לתרגם את העשייה שלנו במונחים כלכליים, רציתי להזמין את יעקב מנור, מהפעילים המרכזיים של קואליציית המסיק, לבוא לדבר ביפה, לספר על ההשלכות המדיניות, הכלכליות, התרבותיות, של קיומו של מסיק זיתים תחת כיבוש, קרוב לגדר ההפרדה, מעבר לגדר ההפרדה, קרוב להתנחלויות. בהזדמנות זאת אני רוצה גם להגיד שבסוף החודש יפתחו עוד קורסים לערבית מדוברת ביפה. נשמח אם ירשמו אליהם תלמידים נוספים.